רש"י מסביר שבן סורר ומורה נידון על שם סופו, שברור שהוא יהיה רשע, מלסתם את הבריות וכו'. האם זה לא סותר את הבחירה החופשית? הרי הכל בידי שמיים, חוץ מיראת שמיים. אכן, זה לא בטוח שבן סורר ומורה הוא ילסתם את הבריות וכו'. הוא יכול לעשות תשובה. אבל רוב הסיכויים שהוא לא יעשה תשובה. כי רוב האנשים אינם משתנים. כל האנשים יכולים להשתנות. כל האנשים חייבים להשתנות. אלא אם כן, כמובן, הם חולי נפש. וחולי נפש אין לו אחריות. אבל רוב האנשים אינם משתנים. למה? הם לא רוצים להשתנות. קשה להם להשתנות. הם לכודים בהרגלים. כך המציאות בעולם. המציאות, יש הבדל בין התורה ובין תיאור המציאות. מהר"ל, נתיבות עולם, נתיב התורה. שהתורה מתארת מה שצריך להיות, והמדע מתאר מה שיש, לא מה שצריך להיות. ובמציאות, המציאות היא שאדם, כאשר הוא לכוד בהרגלים, הוא לא יוצא מהם. הוא יכול, אבל הוא לא רוצה. יש לו בחירה חופשית, והוא מושפע, אבל הוא לא נקבע. ולכן, אדם צריך לדאוג לעצמו שלא יהיה נלכד סביבתית. זה מצווה מן התורה. כדברי הרמב״ם, בהלכות דעות פרק ו' הלכה א' ב', דרכו של אדם להיות נמשך אחר רעיו וחבריו, ועושה כמעשיהם, שנאמר, הולך את חכמים יחכם, ורואה כסילים ירועה. ולכן מצווה להידבק בצדיקים ולא ברשעים. ולכן אומר הרמב״ם, אם בעיר שלו רשעים, יעבור עיר. ואם כל המדינות רשעים, או שהוא לא יכול להגיע למדינה אחרת בגלל הגייסות, יסתגר בבית. ואם לא נותנים לו להסתגר בבית, ילך לגור במדבר, שנאמר, מי ייתן לי מלון אורחים במדבר? כי אדם מושפע על ידי הסביבה. בן סורר ומורה, זולל וסובל. הוא לא זולל לבד בבית ושובה יין לבד בבית. הוא עושה את זה עם החבר'ה שלו. ולכן נפסק שאם הוא זלל וסבה בחבורה של מצווה, לא יודע מה, סעודת ראש חודש,
הוא לא סעודת קביעת החודש. אין לו דין בין סורר ומורה. אמנם, זה לא בסדר שבסעודת מצווה זוללים וסובים. ודאי זה לא בסדר. אבל אין לו דין בין סורר ומורה. כי הוא בחברה טובה. והחברה שומרת עליו. כמובן, אדם יכול, יש לו ברירה חופשית. הוא יכול להילחם נגד החברה. ואברהם אבינו גדל בחברה רעה. ורבקה בחברה רעה. ושרה בחברה רעה. ורחל ולאה בחברה רעה. כן, אבל הם יחידי יחידים. רוב האנשים הם בחברה רעה, הם אבודים. נוער בארץ שנולד בשכונת פשע, הוא יהיה פושע. 90%, 99%. אני לא יודע איך מודדים. הוא לקוד על ידי החברים. הוא יגנוב. הוא יסנה את הצבא, את המשטרה, את המדינה, את כולם. כי הוא פושע, הם עושים לו צרות, הוא עושה צרות בחזרה. חלק ממנו יגויס לצה"ל, ובצה"ל יטפלו בו וירפאו אותו. לא כולם. חלק גם בצה"ל לא יצליח. יקדישו המון המון מאמצים לשקם אותו וכולו, ואת רובם יצליחו לשקם. אבל חלקם לא יצליחו. 5%, 7%, גם בצה"ל, עם כל המאמצים האדירים, לא יצליחו. אבל במה צה"ל יצליח? כי אנחנו לוקחים אותו מהחברה הלא טובה לתוך חברה טובה. אז מרפאים אותו, ולא שואלים אותו שאלות אם הוא רוצה לבוא או לא רוצה לבוא. ודאי, תגיד לנוער שכונת פשע, יש לי רעיון בשבילך. בוא ללמוד בישיבת עטרת ירושלים. הוא יגיד לך, אתה ויבלבל לי במוח. הוא לא יבוא. אם היה בא, היה מתרפא. אבל הוא לא יבוא. וגם אם הוא יבוא, יהיה לו קשה פה. אבל בצה"ל לא שואלים שאלות. לא בשביל זה יש צבא. יש צבא כדי להילחם נגד האויבים. אבל גם זה צה"ל עושה, גם המכינות. חלק מהמכינות מגיע נוער, תלמידי חכמים, למדנים, צדיקים וכו' וכו'. אבל הוא לא רוצה ללמוד בישיבה הרבה שנים. הוא רוצה להיות מהנדס צדיק, רופא צדיק, בסדר גמור. אבל חלק מהמכינות זה נוער משכונות פשע. אבל המכינה היא מקום טוב, ובסוף הוא יוצא בן תורה והולך לצבא, והוא קצין קרבי וכולו. כי שמים אותו באווירה אחרת וכולו. אז האווירה משפיעה הרבה מאוד. קוראים לזה בגמרא עין הרע. עין הרע זה לא שאדם כועס על חברו, עושה לו גזז, גזז, ויוצא קו ירוק מן העין, ובגלל זה הוא לא מצליח להתחתן, או שיש לו דלקת בציפורניים. לא, עין רעה מוסבר, ואין היה ברכות קו. בסוגיה של עין רעה, זה השפעה
שלילית, בלתי מודעת, למשפיע ולמושפע. אתה נמצא בחברה מקולקלת, אתה מתקלקל. עין טובה, אתה נמצא בחברה טובה, אתה מתרפא. הרב דסלר, רב אליהו אליעזר דסלר, בספר, מכתב מאליהו, חלק א', קורא לזה בחירה, בחירה כללית. כלומר, כל יום אני עומד בפני בחירה. אברך ברכת המזון, לא אברך, כן, לא, המון דברים. אבל לפעמים אני בוחר דבר שיש לזה השפעה כוללת, רחבה מאוד. אני הולך ללמוד בישיבה, או אני מצטרף למאפיה. זה גורר המון המון תוצאות. אז קורא לזה בחירה, לא זוכר את המילים, כוללת. קראתי לפני הרבה שנים. וזה היה נראה לי הדבר הכי עמוק על פני כדור הארץ. כי עוד לא למדתי את הרב קוק. הייתי צעיר, לא זוכר. ב-14. הייתי בסמינר בני עקיבא באנגליה, והיה שם אחד מהמדריכים, מבוגר, לא יודע, בן 20, שלמד במנצ'סטר, לא יודע, פה בגייטסן, כתבי הרב דסלר, והוא הסביר לי מה שכתוב שם. אז קניתי את הספרים וקראתי וכו' וכו'. אחר כך הוא עלה לארץ, הרב דסלר היה משגיח בישיבת פוניביץ. אם כן, על מה דיברנו? אז אדם, ואם כולם רעים, שילך במדבר. ונוח, שילך לטבע. הרי כולם מקשים. השם רוצה להביא מבול. אז בשביל מה טבע? יגיד לו, תעלה על ההר. אבל ההרים גם כוסו, אז השם יעשה שההר לא יכוסה. מה הבעיה? זה לא יעזור. לא יטבע במבול של המים, אבל יטבע במבול של הרישות שהיה אז. אי אפשר היה לצאת מזה. אסר להסתגר בטבע. בספר אדיר במרום של הרמח"ל, מצוטט בספר מוסר אביך, שלפעמים אדם צריך להסתגר בטבע, הרי הוא יטבע במים הזדונים. אז מה, זה מה שקורה לבן סורר ומורה. הבן סורר ומורה יש לו בחירה חופשית. אבל זאת לא השאלה. השאלה, מה אני עושה בשבילו? כי רוב הסיכויים הוא לא יצא מזה. הוא לכוד. אז אני, יש לי אחריות לחלץ אותו מזה. אני אביא אותו לצבא, אני, לא יודע, אשלח עובדים סוציאליים. יש עובדים סוציאליים מומחים לשכונות פשע. זה לא קל להיות שם עובד סוציאלי, אבל הוא עושה את זה. מי שרוצה פה להיות עובד סוציאלי בשכונת פשע, רק על ההחלטה יש לו כבר עולם הבא. וכל יום יאכל קש, יהיה לו עוד עולם הבא. אבל זה לא פשוט. אנחנו אחראים, וריבונו של עולם אחראי. מה עושה ריבונו של עולם? הורג אותו. כי זה אבוד מראש, או כמעט אבוד מראש. רגע, ואם הקדוש ברוך הוא יודע שזה לא אבוד מראש, אז לא יהיה לו דין בין סורר ומורה. למה?
מה, יש בעיות לקדוש ברוך הוא? לא יהיו עדים, לא, ההורים לא יביאו אותו, מה, מה? מי הקדוש ברוך הוא יעשה מה שהוא רוצה? אנחנו בבית דין, אי אפשר להתחשב מנסיבות מקילות. חיללת שבת, הוא חייב מיטה. אבל הוא יעשה תשובה, יכול להיות, אני חייב. אבל הקדוש ברוך הוא יודע שיעשה תשובה, כן, אז הוא מסתדר שלא יהיו עדים, ולא יהיה התראה, ולא... אין לקדוש ברוך הוא שום בעיות להכשיל כל תהליך משפטי בעולם. הוא יכול להכשיל הכל. אז הקדוש ברוך הוא ידאג שלא יהיה לו בדין בין סורר ומורה, ונגמר. כל זה לפי השיטה שבין סורר ומורה היה. הרי יש שיטה שלא היה. אלא דרוש מקבל שכר. מה זה הדרוש מקבל שכר? השיעור שיש עכשיו. אישה סוטה, משנה סוטה פרק א', אומרים לה, יאללה, יאללה, תודי, ואז לא נעשה לך, לא נמחוק את השם על המים. זה קורה שחוטים, תודי. הרבה שכנים רעים עושים. אולי את לא אשמה, אולי זה בגלל שכנים רעים. אז יש שכנים, הכל מלא, זנות, קלקול, ניאוב, אז נגררת. ואנחנו לא כועסים עלייך, תודי. כי אתה רואה, שכנים רעים עושים. בגלל זה היא התנהגה ככה, בגלל השכנים הרעים. הרחק משכן רע ומחבר רע ומאדם רע. חבר רע זה לא חייב להיות אדם רע. הוא אדם טוב, אבל החברות לא טובה. שכן רע הוא לא אדם רע, אבל החברות לא טובה. אבל יכול להיות גם אדם רע. רמב״ם, הלכות, הלכות, ממרים, פרק ג' הלכה ג'. הצדוקים, כן, חייבים איתם. אבל ביניהם, שככה חונכו, הם תינוקות שנשבו, הם לא חייבים איתם. אז מה? אז מה הם תינוקות שנשבו? שיתפסו את עצמם בידיים? כן, נכון. זה חמור שלא תפסו את עצמם בידיים. אבל אנחנו, עם ישראל, צריכים להתנהג כלפיהם יפה. אבל אני לא יודע. איך יכול להיות? אולי היה, אולי הוא יכול לתפוס את עצמו בידיים. רוב הסיכויים שלו. ואם יש, אז הקדוש ברוך הוא יעניש אותו. איפה זה כתוב? בהלכות תשובה. בהלכות תשובה אין דין. שהקדוש ברוך הוא מעניש אותו, חייב כרת וכולו וכולו. לא כתוב ששם תינוק שנשבע לו חייב כרת. אם הוא חייב כרת, השם ייתן לו כרת. אבל הוא לא אשם. תסמוך על הקדוש ברוך הוא, שיודע טוב מאוד אם הוא אשם, אם הוא לא אשם. אבל אנחנו לא יודעים. רוב הסיכויים הוא לא אשם. הוא קיבל חינוך מקולקל. אז צריך לאהוב אותו וכולו. איך כתוב בגמרא, מועד קטן, ט"ז בערך? מי שיצרו מתגבר עליו. ילבש שחורים ויתעטף שחורים וילך למקום שלא מכירים אותו ויעשה מה שליבו חפץ. אז התוספות לא מקשים, מה זה פה, יעשה עבירות וזה וזה וזה, מקשה על רש"י. לא אומר התוספות. הוא ילך למקום שליבו חפץ, מקום אחר, ליבו יהיה נשבר. כי אתה נמצא עם החבר'ה שלך, צוחקים, חברים, ידידים, וזה וזה. אתה מגיע למקום שאתה לא מכיר אף אחד. ליבך נכנע. נגיד, תלמיד חדש בשיעור א' בשבוע הראשון. יש פה כל מיני אנשים מוזרים. הוא רועד מפחד, הוא לא... הוא מתבייש, הוא לא... זה. אז ליבו נכנע. זה הכוונה, ונוסף לך, אגיד, בשחורים, יתעטף שחורים, ילך למקום שלא מכירים אותו, יגידו, מה קרה לך, מה, מתחפש למערך המוות,
חבר'ה, בואו, תראו את הזה, יכלו לבוש, וזה וזה. אז לבו יהיה נשבר, הוא לא החטא. הוא מחליף חברה אחרת. מה שכתוב, שינוי מקום, שינוי שם, שינוי מקום, מחפר על עבונתיו של אדם. הרבה מסביר למה. כי הוא לא עם החבר'ה שלו, הוא במקום שאחר. אז הוא משתנה. ודאי שאדם מושפע סביבה. תלמיד ישיבה אומר, אני בישיבה, אני צדיק הדור. אני מגיע הביתה, אני לקוד, איך קוראים לזה, מחשב וכל הזבל. לא בישיבה הזאת, ישיבה. שם. ישיבה אחרת ברחוב הגיא. מה אפשר לעשות? הוא מושפע. אז מה אני עושה? כל פעם אני מגיע הביתה, אני נופל. אל תלך הביתה. מה נעשה? אבל ההורים שלי יבכו. אז הם יבכו בעולם הזה, ויצחקו בעולם הבא. מה נעשה? אבל אם הייתי גיבור, לעזוב אם. ואם אספת גלגלים, אם. אתה לא גיבור. אתה לא מחזיק מעמד. אל תחזור הביתה. אז מה אני אוכל בישיבה? תאכל בין הזמנים. תקבל פתק, תקנה אוכל. אבל זה לא טעים. זה כפרת עוונות, לא טעים, לא יודע. מה נעשה? הוא לא יכול לעמוד בזה. אל תפתח את המחשב. מהרגע שאתה פותח את המחשב, אתה לקוד בזבל. לא. צריך להתמודד. עזוב עם השטויות שלך, עזוב עם השטויות שלך. אנשים לא מתמודדים, אבל הם חייבים. אני יודע שהם חייבים, קניתי שולחן ערוך. הם לא מתמודדים. נקודה. מהרגע שהוא פותר את המחשב, הוא לקוד. ואם הוא יעשה סינון על גבי סינון, זה יהיה, הוא יצבר לי סיפורים. כל הסינונים אפשר לעקוף. אני לא יודע איך, אני לא יודע בקושי איך מפעילים מחשב, אני יודע שאפשר לעקוף כל הסינונים. אל תספר לי סיפורים. פעם היה כנס, שני כנסים של הממד, חמד, חינוך ממלכתי דתי. על זה, על המחשב וזה, ועל הסמארטפון. אז היו שם רבנים, והיו שם מומחים בסמארטפון. חילוניים. הרבנים אמרו, לא צריך לפחד, אנחנו לא מפחדים, היהדות זה לא לפחד, אפשר להחזיק ולהשתמש לו טוב, ויש שם שיעורים, וזה זה, וצריך להתמודד. אמרו החילוניים, אתם חיים על הירח? אתם לא יודעים מה שקורה בשטח? אתם לא יודעים שכולם נכשלים? ושכולם מסתכלים סרטי תועבה? מגיל 12? רבותיי הרבנים, אתם לא יודעים מה קורה בעולם. הרבנים אמרו מותר, הכופרים אמרו אסור. הגיע המשיח. הגיע המשיח. נספר לי סיפורים, נו באמת. כל שבוע אישה מתקשרת, כן, מה יש? בעלי הוא רב, כן. הוא רב גדול, כן. וואלה בזה, כן. תפסתי, הוא מסתכל. אינטרנט, זבל, תועבות פורנוגרפיה באינטרנט. אני אומר לך, עזבי אותי כבר, אין לי כוח, נדברי עם אשתי. מה אני יכול לעשות? יש בדיחה כזאת. הבעל, הוא לא תמיד עוזר לאשתו לנקות את הבית. אבל לנקות את האינטרנט, נכון. איך קוראים לזה? ניקוי. ניקוי היסטוריה. זה הוא מנקה יפה. אבל לפעמים הוא שוכח לנקות. איי, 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 איי. הוא שכח מידת הנקיות של מסילת ישרים. אז אשתו חוטפת התקף לב. לא לספר לי סיפורים. חז"ל אומרים, האבא קנה לבן שלו חנות, בסמים ברחוב הזונות. תפס אותו בעבירה.
אמר לו הרב, נו, מה אתה רוצה? מה אתה רוצה ממנו? מה יעשה הנער ולא יחטא? אבל יש לו בחירה חופשית. כן, אני קראתי, יודע שיש בחירה חופשית, אבל מה אתה רוצה? תהיה מציאותי, הוא יחטא. עכשיו, אדם יש לו סמארטפון. זה לא חנות בסמים בבית הזונות. יש לו בית זונות בכיס. חינם גם. ועם הרבה מגוון. וזה יספר סיפור. אז אדם צריך לדעת שהוא לא כזה גיבור גיבורותיים. לכן הקדוש ברוך הוא יודע בין סורר ומורה רוב הסיכויים, 99% הוא אבוד, הלב כואב, ונוח שגדל בשכונת פשע, אמרתי, 99% הוא אבוד. לא, צהל יציל אותו, ברוך השם. בצהל יש מומחים מיוחדים לדבר הזה וזה, אבל אם לא, הוא אבוד, מה נעשה? הוא יהיה מאפיונר. אתם יודעים כמה המאפיה בארץ עושה כל שנה? 50 מיליארד שקל. תקציב המדינה 300 מיליארד. המאפיה 50 מיליארד. שישית. נכון. דינת הונאה. שישית וזה. המון המון אנשים עסוקים בזה. אשכנזים, ספרדים, ערבים, עולים מרוסיה, גויים, איזה מין דבר. הם לא יצאו מזה. אלא אם כן ינס או משהו, יכול להיות, הכל יכול להיות. הם אבודים. לכן, בן סורר ומורה. אז יש לי שאלה. למה בית דין? אם אתה אומר שאם יש סיכוי שיעשה תשובה, הקדוש ברוך הוא מסדר שלא יהיה בן סורר ומורה. אז, ואם אין סיכוי שיעשה תשובה וההורים לא מטפלים בו, למה הקדוש ברוך הוא לא יטפל בו? ומי אמר שהוא לא יטפל בו? מי אמר שהקדוש ברוך הוא לא הורג אותו? עיין מסכת שבת. דף למד, ג' למד, ב', על זה, על אבון הזה, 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 ילדיו מתים תינוקות. מסביר בעיניה, הילד שגדל בבית הזה, הוא יצמח פושע. אין מה לעשות. לכן הקדוש ברוך הוא הורג אותו תינוק, עושה לו חסד, אבל אולי הוא יעשה תשובה. אז סמוך על הקדוש ברוך הוא לא יהרוג אותו. אבל רוב הסיכויים זה ככה. כן, או הזה מהמאפיה רוצה. מותר לגור בגרעין תורני, ואיך אתה מכניס את עצמך לחברה שהיא לא טובה? תראה, גרעין תורני, אתה לא לבד. אתה עם הגרעין. ללכת לבד עם הילדים שלך, זה התאבדות. אבל יש גרעין. אתה עם הגרעין, איש לרעהו, יאמר חזק, זה בסדר גמור. חטף אותה גור. בירושלים? יש הרבה חילונים בירושלים. לא, לא חייבים יישובים רק דתיים. ואם אתה חושב שביישובים שרק דתיים, הנוער לא נופל, ודאי הרבה הרבה פחות, הוא גם נופל. למה? כי לפעמים יש אוטובוס, הוא נוסע לכיכר החתולות, לא יודע איפה זה, אבל אני יודע שזה קיים. יש לו אוטובוס, יש לו מחשב, יש לו חברים, גם. זה לא מתמטיקה, הדבר הזה. אתה לא יכול ללכת לגור ביישוב חילוני דתי לבד. אבל אם יחלק דתיים, חלק חילוניים, לא מדבר יישוב של 10 משפחות. יישוב גדול, 10,000 אנשים. אז יהיו כאלה וכאלה וכאלה. כמו בירושלים. כן. זה לא... עד רב, צריך להיות כל עם ישראל יחד.
וגם בירושלים יש כאלה וכאלה וכאלה. גם בעולם הזה, בכדור הארץ. נלך על הירח, במדבר. נכון. לכן, כן. מה? ההלכה משאירה כל הפושעים יחד. לא, לא אמרתי שאסור לגור. אסור לך לגור בשכונה של פושעים. אבל אתה יכול לגור בעיר שיש שכונה של פושעים ויש גרעין תורני. אז זה בסדר. אתה יכול אפילו עם הגרעין התורני לגור בשכונה של פושעים. אבל אתה מבלה עם הגרעין התורני. לא מבלה איתם, לא. אתה יכול לגור בבית שיש פושעים בבית. הרי כתוב במסכת עירובין שעושים עירוב. עירוב חצר. יודעים, בית, חצר באמצע, עושים עירוב חצר, שאפשר לטלטל בחצר. אבל מה יהיה אם יש גוי? אפשר לעשות איתו עירוב, הוא לא מאמין בדבר הזה. ואם יש צדוקי, הוא גם לא מאמין. קונים את חלקו. אומרת הגמרא, אז תקנה את חלקו של הגוי? לא. אני לא רוצה שתגור עם גויים. ועם צדוקים? כן. לא אכפת לי שתגור באותו הבית עם צדוקים. אבל הם יקלקלו אותך. בסדר, אז יש גם יהודים ירי שמיים בבית. זה לא בית שכולו צדוקים. יש גם בבית שכן. אז אתה לא לבד. זה הוכחה שהביא רבי אליהו קלצקין נגד קהילות נפרדות. כן. יש הרבה? חבל. נכון. נכון. חבד, הם הולכים ולא מתקלקלים. כי חב"ד, הם הולכים מראש בתור שלוחים. וכיוון שכן, גם הם, גם הילדים לא מתקלקלים. אבל אנחנו חלק מעם ישראל. אני לא יכול לומר לשכן החילוני שלי. אני שליח של הקדוש ברוך הוא להחזיר אותך בתשובה עמוד דום עמוד נוח. זה לא הולך ככה. סיפרתי פעם. סיפר לי חבר. מחנך גדול, הרבה ניסיון, מוסדות חינוך וזה. הייתי במילואים. באו חבדניקים. חילקו קצת יש. רקדו, סמכו, שרו, היה נפלא. אחר כך שכבתי במערב והתעצבנתי על עצמי. למה הם עושים את זה ואנחנו לא? מה, אנחנו לא יודעים לחנך? מה, אנחנו לנו ניסיון? שקעתי במחשבות נוגות. זה ששכב לידי במערב, אתאיסט אחד, שם לי יד על הכתף ואמר לי, ניחש מה אני חושב, אמר לי, תראה, הם באמת כל הכבוד באו ושמחו אותנו, אבל הם הלכו הביתה, ואתה שוכב איתי במערב, אתה חבר שלי, הבנתם? טוב, עד כאן.